מה שאתה רואה זה איש אחר. בתוך הראש שלך יצרת אדם, אבל אני נמצא פה, אני לא שם. אז אם אתה מחייך עכשיו, זה לא אומר מה שיש בפנים לא תמיד עובר. בתוך הראש שלך יצרת עולם, אבל אני נמצא פה, אני עוד שם. אבל נכון, כשאתה יוצר, התמונה מתחילה להתבהר. המנגינות שלך מתקרבות אליי יותר ויותר. אז אם אתה בוכה עכשיו, הוא מסתתר. העולם עוד מסתובב, אל תישבר. בתוך הראש שלך אתה קיים, אבל אני נמצא פה, אני לא שם. אבל אני נמצא פה, אני לא שם. אבל